שלום ציבור קדוש, היום נעסוק בהלכה שתיים מקרא ואחת תרגום בהלכותיה. חייב אדם להשלים עם הציבור כל שבוע את כל הפרשה כולה, פעמיים את הפרשה ופעם שלישית הפירוש של אונקלוס או ביור של רש"י. אומרת הגמרא, כמה אדם זוכה, מי שביחד עם הציבור קורא את הפרשות, זוכה שמעריכים לו את ימיו. עד כדי כך, מי שמשלים את פרשיותיו עם הציבור, מעריכים לו ימיו ושנותיו. איזו הבטחה נפלאה. ומעניין שהשולחן ערוך מעולם לא נוקב בלשון חייב. הוא אומר, מותר, אסור. תראו איזה לשון נפלאה. מרן כותב סימן רשפ"ה, הלכה א', אף על פי שאדם שומע את כל התורה כולה כל שבת בציבור, חייב לקרוא לעצמו בכל שבוע פרשת אותו שבוע, שתיים מקרא ואחת תרגום. אז איך מרן כותב, מה זה חייב? עד כדי למסור את הנפש, מסירות נפש כפשוטו. ולכן כמה חשוב מאוד לקרוא את הדבר שנקרא שתיים מקרא ואחת תרגום, גם בן ענף שקשה לו כל השבוע לקרוא את השתיים מקרא ואחת תרגום. יש עצה טובה, יום ראשון קוראת, יום ראשון פעמיים מקרא, פעם שלישי תרגום, יום שני, יום שלישי, עד שככה גומר עם שבת עצמה. והכין עידור לקרוא כל יום שישי, לקרוא את כל הפרשה, פרשה הכי ארוכה, כמה זמן זה כבר לוקח, ככה אתה זוכה גם להאריך את ימיו. אם אדם בכל זאת לא הספיק במעגל כל השבוע ולא ביום שישי, יכול בעת שהשליח ציבור קורא בספר תורה, פעם אחת יכול לקרוא גם עם שליח ציבור מילה מילה, בלחש כמובן, קורא איתו פעם אחת את כל המקרא עצמה. מי לנו גדול בבא סאלי, זכותו יגן עלינו. כבר בחצות היום, הוא כבר היה אחרי תבילה במקווה, יושב ככה בחצר ביתו עם גדיו הלבני ואומר, בואי נצא לקראת שבת מלכתה, היה קורא שתיים מקרא ואחת תרגום, ועם ביאור אור החיים הקדוש. חי וראי, תחשבו, שנה אחת אדם לומד ביאור של ביאור נגמר רש"י, שנה שנייה אדם לומד ביאור הרמב"ם.